בהחלט. לאחר שתמכה בחמאס ברשתות החברתיות, כתב אישום בגין הסתה לטרור וגילוי הזדהות עם ארגון טרור הוגש נגד השחקנית מייסה עבד אלעדי. חן ביאר, כתבנו, מצטרף אלינו עם הסיפור הזה, חן. כן, כתב האישום הוגש היום, למרות השחרור שלה בשבוע שעבר, שחרור שלמעשה הגיע בניגוד לבקשת המשטרה להאריך את המעצר שלה, והיום התפתחות מעניינת, כאשר הפרקליטות עם הגשת כתב האישום מבקשת מבית משפט השלום בנצרת להורות על מעצר שלה עד תום ההליכים. בית המשפט לא נעתר לבקשה הזו כרגע, הוא בעצם מאפשר לעורך דין שלה לקבל את החומרים שכוללים בכתב האישום הזה, ללמוד את החומר, ורק לאחר מכן התקיים דיון, אבל מעניין שאנחנו רואים כאן את העמדה של הפרקליטות שבינתיים תטען למעצר עד תום ההליכים, למרות שביתר התיקים שמוגשים בינתיים אנחנו רואים שבית המשפט לא ממהר להגיע למקומות האלה, ועצם מסתפק בדיון בכתב האישום עצמו, ולא מבקש להשאיר את אותם הנאשמים במעצר מאחורי סורג ובריח. ברור, יש עוד מקרה כן, היום של אח מקופת חולים שאתה רוצה להתקן אותנו? כן, יש מקרה של עובד למעשה בבית החולים מאיר בכפר סבא, שגם אוקיי. הוא נעצר בגלל סרטון שהופץ, ששם הוא נראה מקלל יהודים. ויש מקרים רבים שכדאי לדבר עליהם, מטרד בעיקר באזור הצפון, של אנשים שנוסעים באופנועים בצורה מכוונת, אופנועים רועשים מאוד בשעת לילה, עשו שם שיפורים כאלה ואחרים כדי שהרעש יהיה עוצמתי יותר. זה נשמע כמו אזעקה, לפעמים כמו פיצוצים, ככה עוברים ליד יישובים, בעיקר באזורים מעורבים. אני יכול להגיד לך, גם אני שומע באופן אישי מאנשים שגרים באזור כזה, וגם אפילו כמי שגר באזור שכזה, זה מטרד לא פשוט, כי זה באמת מבלבל וגורם לחרדה. נשמע קולות ירי, הרבה פעמים כמו אזעקה, ובתקופה הזו כל רעש שכזה באמת יכול לעורר בהלה, וזה אכן מה שקורה. יש עשרות מקרים של אופנוענים כאלה שנתפסו, רובם מטופלים באמצעות כנסות ובאמצעות חוקת העבורה. יש כאן סירנה של משטרה מאחורינו, אוקיי, אז אולי טוב. זה מה שאתם שומעים. אבל הנה, זו בדיוק דוגמה למה שדיברנו, שכל רעש כרגע כמובן, כולם מתוחים עד הקצה. אז אנשים שמנסים לנצל את זה, לרוב מטופלים בכנסות. יש כאלה שגם ניסו להימלט, ואז גם נתנו בעצם למשטרה את האפשרות לעצור אותם, ואולי אפילו להגיש נגדם כתבי אישום לבסוף חמורים יותר. תודה רבה לך, חן ביאר. אורי קורבו, לא צריך להיות משפט צבאי. אני מכיר דברים כאלה, יש לא מעט דברים כאלה. כן. המקרה של מייסה עבד אלהדי כל כך מאכזב, כי תראי, דובר כאן במישהי שהפכה להיות אייקון, גם בעצם בציבוריות הישראלית, עם כל מיני תוכניות וסדרות בהוט. תקשיבי, אתה נכנס למה שהיא כתבה. זה לא איזה עבירת ביטחון, אבל השמחה לעיד, הסבתא יוצאת להרפתקה. השנאה. בסרקזם על האיש שנוסעת, הסבתא שנשבתה. וואו. העניין הזה של... איזה רוע. רוע, רוע. דרום, לא רוצה להשתמש במילים. אתה רואה את זה, ומה שמאכזב אותך, זה כשאתה רואה בסופו של דבר, באמת, מישהי זאת אומרת, בעיניים שלך... אחת משלנו. כן, חצתה, באמת, התמזגה בציבוריות הישראלית, ויוצא בכל מיני סטוריז ובכל מיני דברים כאלה, סוג של שמחה לעד, אבל בצורה כל כך אכזרית, שאתה, בוא, אתה לוקח צעד אחורה, כי אתה מבין... הייתי משתמש בביטוי שנאה, לא שמחה לעד. שנאה, כן, אתה יודע... שנאה תאומית. אני לא, אתה יודע, אני רוצה בסופו של דבר רק לבטא את האכזבה האישית שלי, כי בכל זאת, דברים כאלה, כשזה קורה פה ושם, אני מבין שזה קורה, אבל במקרה שלה, יש בזה משהו שהוא בעצם סוג של backlash, זה משהו רק שלא נשכח ביום שאחרי. רגרסיה. את, אני אומרת, זה חשוב, שאנחנו שוכחים מהר וסולחים מהר ונותנים לאנשים לחזור למעגל חיים תקין ולעבודות סדרתיות. אחריות עלינו זה ביום אחרי להזכיר לעצמנו של החברה הישראלית. חשוב. יש ערכים שאנחנו עומדים ולא מוותרים עליהם. חשוב להגיד בימים האלה דווקא. אנחנו צריכים גם לזכור מצד פרטנר, שני. מישהו פרטנר, לחבק אותו ולכלול אותו בתוך הישראליות. מותר לאנשים להיות חלוקים. נכון. להיות בעמדות שונות, זה חלק מהמגוון, אבל מי שהוא אויב, אז הוא אויב. ברמה, זה הכל. ברמה אישית נכון, אבל אני רוצה לחזור על מה שאמרה שירה.